צריך להגיד משהו שכנראה נשכח פה כבר בבית הזה. מנהיגות צריכה להיות עקבית, לא יכולה לגמגם, לא יכולה להרשות לעצמה לשנות דרכה, כמו שאנחנו רואים בסיפור הזה. אני מאוד מופתע מהמהלך של ביטן, וכשאני מסתכל על הפוליטיקה הכוללת, אני לא מופתע בכלל, כאשר אני מבין שראש הממשלה היה זה שביקש ממנו לעשות את זה. כדי לתת לו סולם, לרדת מאותו עץ, אחרי הביקורת שהוא ספג, ששלחה אותו לתחיית התאגיד עד 2018. אני מחזיר את החברים שנכחו אז בדיונים של החוק, המיוחד, הוועדה המיוחדת של החוק, אני אמרתי איך יכול להיות הדבר הזה, שמצד אחד נותנים למנות כל כך הרבה מינויים, בלי שום מכרזים, בלי שום פיקוח, מי עומד מאחורי הדבר הזה, זה יתפוצץ בפנים, ואיך יכול להיות שלא מתייחסים למאות משפחות של עובדים שנתנו את חייהם בשביל שידור ציבורי, והיום מוצאים את עצמם עם רגל אחת, לא יודעים איפה בכלל. אני מודיע לכם את זה פה, אפילו שאני חבר בליכוד, והליכוד סופג הרבה ביקורת על כך שהוא מנסה לייצר איזושהי תקשורת שבבעלותו, שאני אישית לא מתכוון לתת לדבר הזה יד, לא תהיה תקשורת לא מטעם, ולא בבעלות, ולא באחריות. תקשורת יש לה את המקום שלה, זה שהיא לעתים חוטה. זה שאנחנו מכירים את זה שהתקשורת היום היא שמאלנית, זה בסדר. אנחנו נדע להתמודד איתה. אבל זה שאני מרגיש, כאילו ההתעסקות היום, ומי ינהל ומי יהיה אחראי על מוצא פיהם של הכתבים, השדרים, הפרשנים, על חשבון השתקה והסתרה של מה שקורה עם העובדים, זה דבר חמור. זה דבר אסור. זה מרגיש כאילו עובדים פתאום על כולנו. השיח הפך להיות במקום העיסוק במאות משפחות שאין להם מחר בבוקר יכול להיות מה לאכול או מה לעשות. אף אחד לא מדבר על הנזק הכפול שנוצר פה. מטביעים בעובדים האלה חותם כאילו הם המושחתים, כאילו הם השחיתו את השידור הציבורי. מחר הם ירצו לחפש עבודה במקום אחר, לא יקבלו אותם גם שם. יגידו, רגע, אתם באתם עם מערכת מושחתת. אנחנו השתגענו? אני אומר לכם, אני אומר את זה בצורה ברורה, ואף אחד לא יכול לחשוד בי שיש לי איזה חיבה מיוחדת לתקשורת. אני חושב שאין אף אחד בחדר הזה כולו שספג מהתקשורת יותר ממני. אבל בסוף אנחנו מתעסקים פה בבני אדם, באנשים. ואם יש אחד או שתיים שחורגים וחוטים בלשונם, אי אפשר להאשים מאוד להרוס מאוד משפחות. אני קורא גם לראש הממשלה, בפשטות. אנחנו תופסים את השיער עשרות פעמים. ואיך אנחנו לא מצליחים לפתור את מה שבידינו? יש המונה, כולם רוצים לפתור, לא מוצאים פתרון. יש ויכוח על צוק איתן, כן מנהרות, לא מנהרות. כולם ידעו, אבל אף אחד לא מעלה על השולחן. יש ויכוח תאגיד, לא תאגיד, ירושלים, לא. כולם רוצים לעזור להם, כולם. אבל אף אחד לא עומד כאן, כולם מגמגמים. מה חשוב? שאנחנו נשלוט. שאנחנו יגידו בטלוויזיה את מה שמעניין אותנו. מנהיגות לא צריכה נציגים שעולים בכסף מול התקשורת ומביעים את עמדתה. לנו יש את בימת הכנסת, אנחנו יכולים להגיד, אף אחד לא סותם לנו את הפה. לנו יש ועדות, אף אחד לא סותם לנו את הפה. ולכן אני אומר את זה בצורה ברורה. צריך להסיט את השיח המטופש הזה מהעיסוק של מי יהיה בעל הבית על השלטר ועל הפיות, למי יעזור לאותם אנשים, ובסופו של יום לאחד, לציבור בישראל. תודה, בן רגע נהיית מגדלור.